בשיעור הקודם דיברנו על הגדרות הכתיבה, ובשיעור הזה אנחנו נדבר על הגדרות הקריאה. אני ניגש שוב לתפריט ההגדרות מצד ימין למטה ולוחץ על קריאה. בואו נלחץ. הגדרות הקריאה, התפריט הזה, העמוד הזה, הוא מגדיר את מה שרואים בעמוד הראשי של האתר. זו הגדרה אולי החשובה ביותר מכל ההגדרות שנעשה. האם אנחנו רוצים לראות כשנכנסים לאתר, ממש בהתחלה, את הכתבות האחרונות? האם אנחנו רוצים לראות איזשהו עמוד מסוים שאנחנו יוצרים? אנחנו נרחיב בהמשך הקורס על ההבדל בין כתבות לעמודים. כמה כתבות אנחנו רוצים לראות? תוכן מלא או תקציר? האם אנחנו רוצים שמנועי חיפוש יכניסו את האתר לאינדקס? יש כאן דברים מאוד מאוד חשובים לעבור עליהם. אני רק רוצה לומר דבר אחד, כל מה שאנחנו מגדירים עכשיו, תמיד אפשר לשנות אותו. לא צריך להיבהל או להילחץ מזה. יכול להיות שעכשיו אני אגדיר פוסטים אחרונים, ובהמשך אנחנו נחליט לשנות את זה דווקא לעמוד סטטי. אין בעיה, זה בסדר גמור, אל תיבהלו מזה. אז בואו נתחיל לעבור על התפריט. תצוגה בעמוד הראשי, האם אני רוצה את הכתבות האחרונות? במידה וכן, כמה, כתבות אני רוצה להציג. נהוג בדרך כלל לא להציג כל כך הרבה כתבות, בואו נלך דווקא על חמש. בסדר? אותו דבר בפידים. פידים אומר שאם יש מישהו, תוכנה, שקוראת RSS, שקוראת קוד, קוד עדכונים מתוך האתר, הוא רוצה לדעת או לראות כמה תכנים אחרונים נוצרו. וגם כאן אני שולח לו רק חמישה. אני לא שולח לו עשרה, כדי לא להעמיס יותר מדי. מה אני רוצה להציג, תוכן מלא או תקציר? נהוג בעמוד הראשי להציג תקצירים דווקא. לא להלאות את הגולש בהמון טקסט שמפחיד אותו וגורם לו לצאת מתוך האתר, אלא דווקא תקציר של כמה שורות, אם התקציר מוצא חן בעיניו, הוא ילחץ על ההמשך. או על כותרת הכתבה, וימשיך לקרוא אותה. היה ואני לא רוצה פוסטים, אני חוזר שוב למעלה, אלא עמוד סטעתי, אני לוחץ על זה, ואני יכול לבחור את העמוד. כשנתחיל לעבוד יותר, אז אנחנו נראה שתהיה לנו פה רשימה ארוכה של עמודים. למשל, עמוד אודות, עמוד גלריות, עמוד יצירת קשר, איזשהו עמוד, אני יכול לבחור אותו, עמוד פוסטים, במידה ויש לי דבר כזה, אני גם יכול לבחור, במידה ולא, אני משאיר אותו ריק. אז זו האפשרות השנייה, עמוד סטטי או פוסטים אחרונים. אני דווקא אבחר בפוסטים אחרונים. ולסיום, נראות במנועי חיפוש. אני מסמן וי כדי שמנועי חיפוש יכירו את האתר שלי, יזהו אותו ויכניסו אותו לתוכם. מי שמחפש בתוך גוגל, בינג או בכל מיני מקומות אחרים, יוכל לראות את האתר שלי, הוא לא אתר שהוא נסתר. בואו נלחץ על שמור שינויים, עוד פעם, וכל השינויים נשמרו. שיעור הבא נדבר על הגדרות הדיון.